אז יש לי, אז עכשיו אני מסביר את ההוראות איך להכין את האוהל הזה. אוקיי, אז אתם רואים. כאן זה חדר של בן. אוקיי, אז כאן בדלת אנחנו קושרים את החוט מכאן ועד לפילון שם. אוקיי. ואז אנחנו מכינים את הבסיס. אנחנו שמים את תפתני למצלמה, כי לא רואים את הגב שלך. ואז אנחנו מתחילים את הבסיס. שמים את זה, שמים משטח כזה, את המשטח הזה כאן, כדי שזה יחזיק את זה, ותשימו את הקליפ כאן, ואז חכו, לא, זה לא טוב. ואז תראו, שמים את שמיכה משובצת כאן על זה, מחברים את השמיכה המשובצת עם עטבים. עם עטב אחד, עם שני עטבים, אחד כאן, וחכה שנייה, משהו כזה לא הגיוני, ואחד כאן, ורגע, אחד כאן, ואז ככה, ואז אתה שם כאן כיסא בתוך האוהל כדי שהוא יחזיק את זה. ואז כאן יש את השמיכה. ואז אתה לוקח את השמיכה הזאת, שם אותה כאן עם עטבים. ואז אתה לוקח, ואז כאן יש חור, ואז אתה לוקח את השמיכה הזאת, שם אותה עם עטבים כאן. ואז אתה לוקח כיסא אחד, ככה, כיסא גבוה, שיחזיק את זה. ואז אתה לוקח עוד כיסא לבן כמו כאן, לוקח מקל של מטאטא, של מגב, אבל בלי המגב. בלי המגב, רק את המקל. קושרים עליו את החוט הקצר שלך, החוט היותר קצר מזה שלך, ואז אתה קושר את הכיסא, את המקל הזה עם החוט לכיסא. אז כאן החוט כאן, קושרים אותו לתוך המקל, ואז חכה שנייה, אין כאן דלת, אבל לוקחים עוד שמיכה אחת ומכסים אותה עם קליפסים לכאן. וכאן אתה שם 4 קליפסים לבנים כאלו, ואז אתה עושה קסם, אתה שם את זה כאן, ככה על מה שיש בפנים, וכדי להוריד את זה אתה לוקח את זה, ואז בפנים יש אומגה בשביל לשים בובות, כמו זה, כמו זה. אתה יכול לתלות בובה ככה. הנה, תלית בובה, ועכשיו אתה יכול להזיז אותה עם האומגה, ואז בנית לנו את האומגה.